בדיוק מה שצריך. זה הזמן ליצור רובוטרון. כדי לחסל את הגריד בטלפורס. כולם לעלות לרכבת הצרות! אתה תעזור לנו לקנוב את נתוני הזיכרון של הביסטבוטס ולשים אותם באלה. כי אם ניקח את הנתונים האלה לסקרוזל, הוא יוכל להבין איך לשלוט במגזורד. ולהשתמש בזה נגד הריינג'רס! חבר בצרה. בוא, אני צריך הפסקה. קיבלת. רוצה משקה? בחרתי אותו בשבילך, רוחמנית כחולה, הבנת? רוחמנית כחולה בשביל הרנג'ר הכחול. לא תודה. מעדיף מים. אני מת מצמה, אני אקח את זה. היי דבון, מצטער שאיחרתי. הבאתי את המשקה שאתה הכי אוהב. מאוחר מדי, חבר. הלכת דרך קיצור הדרך ההוא? לא, אבל אני... לא משנה. אני חושב שהתאמנתי מספיק ליום אחד. באמת? לא היה מזיק להיות סיבוב. ברור שלא. אתה מכונה. אבל אני לא. להתראות. אולי אני אתאמן איתך. אני יודע בדיוק על מה אתה צריך לעבוד. באמת? בסדר. נתחיל. מוכן? קדימה. הנה זה בא! איך זה שאתה מכה חלש כל כך? טוב, אני לא רוצה לפגוע בך. אני לא שברירי כל כך. אם אנחנו נלחמים, אתה צריך ל... היי, מה זה? איכס! או לא, זה על הידיים שלי. מצטער, אני בטח התלכלכתי בזמן הארוחה. זו חולצה חדשה. ארוחה? אתה רובוט, אתה לא אוכל בכלל. כמובן שאני לא אוכל. אני התכוונתי... לא משנה. זה מספיק להיום. יש לי המון מה לעשות. בסדר. מצטער, אבי. היי, נייט, אתה ראית את ג'קס? כן, הוא היה פה לפני דקה. הוא השאיר את השקית הזאת. זה בטח הציוד המשרדי שלי. מה לכל הרוחות? הו, זוהי! מה, חזרת כבר? מה קרה לציוד שלי? הבאת מפיות, צלחות נייר וכובעים? את בטח מתלוצצת. הקופאי הזה בטח נתן לי שקית לא נכונה. איזה מטרד. היי, ג'קס, אנחנו צריכים להיי, זוהי. חזרת מהר. כן, והיא שמה לב שהקופאי נתן לי שקית לא נכונה. אוף, קשה למצוא קופאי טוב בימינו. אל תדאגי, אני אשיג את הציוד שלך. בן, בטי, תוכלו לעזור לי קצת? נשמח לעזור, ג'קס. זהירות, חבר'ה. מצטער. סליחו לנו. לאן הם ממהרים כל כך? ג'קס פישל. ביקשתי ממנו להביא ציוד משרדי, ואיכשהו חזר עם ציוד מסיבות. אימוני משימה. אפגוש אתכם בחוץ. אל תשכחו את רובי ביסט אקס שלכם. גם לנו יש את אותה הבעיה עם הביסט בוטס שלנו. קרוז תמיד שוכח דברים, ובגלל זה הוא מאחר. וסמש מתנהג כמו אמא שלי. זה די מעצבן. לפעמים הייתי רוצה שהם יעשו רק מה שנבקש, בלי שאלות ובלי דרמה. לא חושבים? בואו נזוז. נייט? הוא אמר שיפגוש אותנו בחוץ. זה חייב להיות איבוקס. מה קרה עכשיו? זו הייתה הולוגרמה. הולוגרמה? כלומר, זו הייתה אשליה? כן. וואו, זה נראה כל כך אמיתי. התקנתי מקרן ננו לכל הרובים שלכם כדי שתוכלו ליצור הולוגרמות, למקרה שתיקלו לצרה. היי, חשבנו, אולי אתם תרצו לעשות הפסקה? חם מאוד היום. תודה, אבל לא עכשיו, קרוז. רק לכמה דקות? סמש, אנחנו לומדים על נשק חדש. זה חשוב? מצטערת, אולי אחר כך, חבר'ה? טוב, בסדר. רוני! זהירות! זה לא תרגיל! יצאו מחסה! אימא! אה! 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 א
ממשיכים להגיע. שינוי צורה. הפעלת כוח החיות. נתוני הזיכרון של האור שלי! צ'ו צ'ו צ'ו! אחד ירד, נדרו שניים! יפה, רבי! איש לא התעסק עם הרייג'ר הכחול! אבל אני התעסק עם הביסבול שלו! כן! שני סטים של נתוני זיכרון! מה קרה? הותקפתי! יש לי רק שני סטים של נתונים! נסתפק בזה בינתיים. נזוז! בלייס! חבר'ה, חדשות רעות! לרובוטרון היו דיסקים מוזרים. הוא אמר שהוא צריך עוד אחד. עוד דיסק אחד? חבר'ה, בואו לכאן! משהו לא בסדר עם קרוז! קרוז? אתה בסדר? התחול הושלם! אני קרוז, לפקודתך, ריינג'ר אדום. למה הוא מדבר ככה? גם לסמש קרה משהו! התחול הושלם! איך אוכל לסייע לך, ריינג'ר כחול? בדיוק כמו קרוז, ניקח אותם למעבדה. קדימה, חבר. נראה שהרובוטרון הזה גנב כל מיני נתונים מהתקני הזיכרון שלהם, וזה כולל את האישיות שלהם. מה זה אומר? זה אומר שהם לא זוכרים שהם הפכו לחברים שלכם. כל מה שהם יודעים זה שהם אמורים לציית לכם, וזהו. רק לציית לנו. באמת. בלי לשאול שאלות? חיובי. עד שיוכל להבין איך להחזיר את הזיכרונות שלהם. זה לא דחוף, נייט. קח את הזמן. יכול להיות שזה ממש מזל בשבילנו. יותר הם לא ישכחו דברים. לא יתנהגו כמו אמא. הם יעשו רק מה שנגיד להם. הם לוקחים את הביסטבוץ כמובן מאליו. הלוואי שלי היה מישהו כמו קרוז או סמאש שידאג לי. מישהו לדבר איתו כשאני מדוקה? ממש כמו אח. בדיוק כמו אח. תאמין לי, אחים יכולים להצבן מאוד. אפילו ג'קס יכול לשגע אותי מדי פעם, אתה יודע. הרובוטרון הזה השיג עוד נתונים? אני עוד לא יודע, אבל אני מבטיח שאני עומד לגלות, גם אם זה יימשך כל הלילה. אנחנו בהספק טוב, קרוז. תודה שאספת אותי. בהחלט. רוצה שניסע דרך קיצור הדרך ההוא? כפקודתך. נחשב מסלול מחדש. ממש מרשים אותי שהתחלת לציית לי. כמובן. תיזהר מהעצים האלה. וואו, זהירות. קרוז. זהירות. עצור. אתה מנסה להרוג אותי? מה זה הקיצור דרך הזה? אבל ביקשת שיעשה אותו. כנראה שכן, אבל... אוקיי, בוא נזוז. אבל בלי קיצורי דרך. כפקודתך. טוב, אתה לא הולך להקל עליי הפעם, נכון?
אני אפעל בכל אופן שתבקש. סוף סוף, אימון אמיתי. אני רוצה שתפעל במהירות, לא לחכות שתכונן, אל תחשוב שתפגע בי, פשוט בום, כמו קרב אמיתי. אתה מבין? חיובי. אחי! וואו, מה זה היה? אני לא הייתי מוכן. אמרת לי לא לחכות שתהיה מוכן. מה? באמת? או, כן. טוב, לא התכוונתי לזה. שינוי בקשה נקלט. או, היי, זוהי. אני יכול לעזור לך במשהו? כן. ראית במקרה את הטאבלט? בטח. אני הטענתי אותו בשבילך. הוא במעבדה של נייט. האמת היא שחיפשתי במעבדה והוא לא שם. אני פשוט אבדוק אם השארת אותו פה. אני די בטוח שהוא לא פה. אתה יודע מה הקוד? הקוד לדלת הזאת? כן. לא. ג'קס, הרגע היית שם. אתה בטוח יודע את הקוד. לא. או, פשוט תשכח מזה. מצטער, זוהי. אז בואו נראה אם הבנתי נכון. קרוז סיכן אותך בקיצור הדרך, וסמש היכה אותך, בדיוק כפי שפקדתם עליהם, אבל הם אלה שעשו פה טעות. כן. ממש ככה. מישהו ראה את הטאבלט שלי? ג'קס אומר שהוא שם אותו פה לטעינה, אבל חיפשתי והוא לא. לפעמים אני חושבת שהיה לי טוב יותר בלי ביסטבוט. מה? שמעתי את זה. ג'קס, אני... רואה? הטאבלט שלך בטעינה. שמת את המעיל שלך עליו. ג'קס, חכה. ג'קס! מה כל זה? זו הייתה אמורה להיות הפתעה. סמש, קרוז ואני רצינו לערוך לכם מסיבה. אז זו הסיבה שהיה לך ציוד למסיבה. וחשבתי שאתה התרשלת. קרוז עזר. ולכן הוא יקרה לאסוף אותך, דבון. תן לי לנחש. לסמש נמרח ציפוי על היד כשהוא ציפה את ההוגה. הוא הרגיש נורא בגלל החולצה שלך. אנחנו רואים כמה קשה אתם עובדים ואיך אתם מסכנים הכל כדי להגן על העיר. רצינו לתת לכם הפסקה, מסיבה רק בשבילכם כדי להגיד תודה. זה אולי הדבר הכי נחמד שמישהו עשה בשבילי אי פעם. גם בשבילי. וגם בשבילי. אני ממש מצטערת לגבי הטאבלט ועל הכל. כנראה שאתה עוזר לי הרבה יותר משחשבתי. האמת היא... התייחסתי אליך כמובן מאליו. כולנו... אנחנו לא ראויים לחברים כמו הביסטבוטס שלנו. לא עם איך שהתנהגנו. הנה אתם. אני יודע למה בלייז גנב את הנתונים. הוא השיג את התכנות להפעלת המגזורד. הוא יצטרך תכנות מכל שלושת הביסטבוטס. זו הסיבה שהם רדפו אחרי ג'קס. אם הם יתפסו לו את התקני הזיכרון, הם יוכלו לשלוט במגזורד. אני האחרון שירצה שיקחו את הזיכרון שלו. אבל אם הם רוצים אותי כל כך... אולי אוכל לעזור להכין מלכודת. אין סיכוי. אתה עלול להיפגע. ג'קס, אני לא הייתי חברה טובה כל כך, אבל אני מבטיחה להיות מעכשיו. וזה מתחיל בלוודא שאתה בטוח. זוהי, אולי זו הדרך היחידה להחזיר את סמש וקרוז למצב הקודם. וחוץ מזה, אם מישהו יוכל להגן עליי, אלה הריינג'רס. בסדר, ג'קס. ספר לנו מה התוכנית. נייט אמר שהרובוטרון נוצר פה. אולי הוא מתחבא קרוב לכאן. בואו נתפצל. נשמע טוב. הנה זה בא. איפה הרובוטרון המעצבן הזה? המצב שלך עומד לרדת מהבסיס. אה? עצו, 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 מגיע אליך. לא! אל תיקח גם את הזיכרונות שלי. לא! אל תיקח גם את הזיכרונות שלי. לא תמנע ממני להוסיף את הנתונים שלך לאוסף שלי, ארנב קטן חסר תועלת? חסר תועלת אולי, אבל אף אחד לא יקרא לי קטן!
עכשיו! אה לא! פתרוני הזיכרון! הם שייכים לנו! בידוד מיס! השגתי את שני הדיסקים האלה. ג'קס, קח את אלה חזרה לנייט. אתה חייב למהר. יוצא לדרך! תהיה זהיר. עכשיו נסיים את זה. רוצים להילחם? אני אפגע בכם כמו הקורל הרבור אקספרס! אני צריך לחזור לבסיס! שיגור ובית אקס! ניסיון יפה. לא, רגע! בואו ניפוס אותו. טוב, זהו זה. שיזו הביטקס! זה אמור לעבוד. מצטער, חבר'ה! הגענו לתחנה הסופית! זה מה שמגיע לך על שהצחת לביסטבוט שלנו. עבודה טובה, חבר'ה. איבדנו את נתוני הביסטבוט! בואו נראה אם הריינג'רס יאהבו את הגינטרוניקס החדשים בתוך מודל אלפא הזה! שינוי לריינג'רס. גיגדרון הותר. כדאי שזה יעבוד. לא נוכל לנצח את הגיגדרון בלעדיהם. אבל יותר חשוב, להביא את חברנו בחזרה. וואו, אני מרגיש מסוחרר. מרגיש כאילו רכבת פגע בי. אני כל כך שמח לראות אותך שוב, סמש. טוב שחזרת, קרוז. הלכנו לאנשהו? נסביר אחר כך. כרגע יש בעיות גדולות יותר לטפל בהן. בואו נזוז. אחריך, רבי. אפל מצב גורילה. או, חשבתי שלעולם כבר לא תבקש. סטופת טילים. שלושת אלה חזקים מאוד. אתה ממש צודק, רפי. הם שוב פועלים יחד. כן, טוב, הם לא היחידים שיכולים לעבוד ביחד. בואו נראה להם. הפעלת הרכבה. מגזורד ביסט אקס, שילוב. מגזורד ביסט אקס, שחרור. שיגור, רובה ביסט צ'יטה. הייפר סטרייק ביסט אקס. וואו, אני לא רואה דבר. שלום, מישהו? אתה בטוח שהריינג'רס ביקשו שניפגש פה? או, וואו, מישהו שוב פישל? הפתעה! תודה לכם, ביסטבוטס.
אתם החברים הכי טובים שלנו. או, וואו, זה ממש משהו. אני חושב שאני עומד לבכות. או, אל תעשה את זה. אתה תחליט. אנחנו גילינו שאתם תכננתם לנו מסיבה, והאמת היא... שלכם גם מגיעה מסיבה. אולי אנחנו שוכחים להגיד את זה, אבל אין חברים כמוכם. ואנחנו הריינג'רס לא היינו ריינג'רס בלעדיכם. וואו, תודה זוי. אתם ראיתם את בן ואת בטי? או, קרוז, אתה היית אמור להזכיר לי. או, לא, אני שכחתי. מה קורה פה? הפתעה! אתם הייתם שם כל הזמן? האמת היא שזה לא היה רע כל כך. אכלנו המון מהעוגה. תמשיכו לזוז. שים את זה שם. קח את העגלה הזאת למחסן תכף ומיד. היי, זוז מהר יותר. יש לנו המון עבודה פה. וואו. איך שהמקום הזה נהיה רמת זבל גדולה יותר? זבל, אה? הדברים האלה הם חלק מהתוכנית הסודית שלי, שהיא טובה הרבה יותר מהמשימות העלובות שלכם. אני יוצר סייברגייט. מה זה? איבוק שוכל להשתמש בו כדי לחזור אל ממד כדור הארץ וסוף סוף להשתלט על המורפינגריד. אהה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